אליעזר השיג אותו. אני? אני לא יודעת שלא. אחת בעל החנות לקנות, אז תסתכלו עליה. להחליף את ה... משנה מקצוע, משהו, ואנחנו נעזור. לא יודע. זה הסיבה. יהיה גם מגלה רדאר פה. כמה עולה? לדעתי כדאי להיכנס פנימה. חבר'ה, חייכו. אל תקפק את הרגליים, יאללה, מי שיבוא אליך. עכשיו אנחנו בכניסה לבניין האום ברובע מנהטן. מה שיש כאן, יש כאן איזה אנדרטה קלה של איזה אקדח שהקנה שלו מקופל. זה אמור להביע למעשה את האום עצמו. כלומר, לא מלחמות, אין ירי, האקדח מקופל, הקנה שלו, זה המצב. יחד אחד פלג הנה נכנסים. באמצע רחוב בבנקוק. מאיר! מאיר, בדין לא יעזור. הלכו הבגדים! הלכו לך הבגדים, עכשיו יש לך חדש. הלכו הבגדים, יש לך חדש. אבא סולו זה... כמו קופים, אוכלים בננה. מה זה הבננה? ביצים של תנין, בינתיים תאכלו בננות, גומלות, קוקוס. אתה בשידור עכשיו? אני בשידור. Beautiful. It is pure, yes.
לסירה. נכנס לסירה. תתרעננו, הוא אומר. הוא אומר. הגיעו לך, סר. פשטתי. זהו, מתרחקים. תלמת אותי בקודם? כן, כן. אה, איזה יופי. אני מפחד. אני מפחד. אני מפחד. מרציאנו פוחד, מרציאנו פוחד. עכשיו? היה שווה? מתים פעם אחת, לא? יותר טוב מכל הטיול, אין יותר טוב. הנה, מה אתה עושה? תגיד לי, מה אתה מתפשט? אני רק עוד פונה, אני לא יודע מה לעשות, גם אני באתי עם בגידי ים, אני לא יודע. לא יודע, לא יודע. מה אכפת לי? אני מתפשט, תראה, מה הולך פה? הכל סחמוס, איזה עוצמה.
לפי התקף לב, ילמד לקח, לא לעזוב את הקבוצה, אלא ללכת עם הקבוצה ולפתוח את העיניים. ולהסתכל דרך העיניים ולא דרך המשקפת. כן, כל הזמן. איפה נעלם? אני מצלם, ראיתי אותך. איפה אני מעלה? ירד לך. למה לא חיכיתם? אני בכל הדרך אני רד. זה אוכלים? הוא כבר רוצה לאכול, הם לא אכלו? זה אוכלים? רעבים. אוכלים טונה עם בגט היום, בצהריים. כן, טונה עם בגט. אתה תאכל טונה עם בגט. זה מה שקנה, זה מה שהוא קנה עם נקניק. שחמו, חמו. שמש. זה מול השמש, הפרצוף שלך מול. אגב קרון. זה בית שוויץ. משהו פלא של... הבאתם? הבאתם קרח? רעיון, 100 מטר. עד איפה יורדים עכשיו למטה? אוטו, אילן תרד. אוטו אתה יורד רק למטה. לא, יש לך פה עוד ארוח. עד ארוח. הנה המסלול ההליכה. בנוי מעץ, ואנחנו עומדים לרדת עד למטה. קרחון, 80 מטר גובה. כן, כולם מחייכים. משהו מטפטם. מאגר של קרח, של עשרות אלפי שנים. 18 לחודש. יש זמן. יאללה, כל אחד דש. דש לאמא. דש, אמא דש. מפה אני מצלם יופי, מה אני? איזה יפה. נרד, נרד למטה, בטח שנרד. ושבעליך ישר לך. פה בטיול הזה, תודה. שההורים שישלמו. לא. זה כמות עבודה לאנשים אחרים, איך תעמדו פה? עוד, נגיד, עוד... שאומרים אני אעבוד בדרך. רואים את הכחול. אני יכול לזה להיגמר. לא יכול להיגמר. בגלל שהוא מתחמם. לא, לא מתחמם, זו הסיבה ש... כל הכחולים... כן, אז מה אתה? יאללה, תרדו כבר. זאת הסיבה שהם... זה. היי, ישראל... מחזיקים מעמד, מחזיקים. היי, ישראל, ביוט. הולכים לחכות שהקרחון ייפול. כל היום לא משלם כמשלם, תפסיק עם השטויות האלה. באמת שיקול עכשיו אחד, אה פילי? הנה הסירה מתקרבת. יו של פריטה מורנו, אנחנו נעשות פיקניק. תן לי עוד תמונה. לא חובה, לא חובה.
נהג. No. ¿Qué? ¿Qué? ¿Cuánto cuidado? Nombre de... ¿Dónde? Bacar, Jol, Bacar. Gana mi estufa a Agam, la Carjona Gador. Y que recibe como afluentes a glaciares menores que le aportan hielo al cuerpo principal central. Cuando estén en el mirador, en la Estancia Cristina, van a ver mucho mejor esos pequeños glaciares que vienen a unirse al cuerpo central de Luxana y van a ver que... זאת המסעדה שאנחנו עוד מעט נאכל בצהריים שלה, פה. והנה, הכבש על האש. זה הפטנט הארגנטינאי. מדליקים מדורה ומסביב הכבשים. על יד התחנה מקבלים עוגות כשרות כשר כל קשון פאי משהו משהו אין זונה יש לך שלוש עוגות עכשיו פה התחיל הטיול תגיד תודה to go by this track about 40 minutes then we are going to arrive to a new point and we are going to walk about 600 meters to see Uppsala Glacier and then we have about 40 minutes more in this univac to go to the boat and then we have to pay about 5 pesos זה איך קוראים לו? חסידה או מה זה? לא, זה חסידה. תראה, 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 הוא פותח את הזה שלו. כן, יש פה כמה שומרים על זה. ביצים? לא יצא לך, נשים את הפוליות. כן, כן, תראה, לא, ברק במקרש חניה. אסור לעצור פה? אסור. עצור. רגע. בואו, מה, הם בונים מחילות? יותר, יותר. תן לה נשיקה. אל תרגיז אותו. לא, לא. כמה הם פה? מסתתרים מהשמש. גם להם חם. מגיש מגיש לחביב אלוהים ישמור איזה ביס חטפת דונט טאץ' תוסף את הרביס תמיד הוא ילד טוב דווקא רוצה איזשהו גרעינים הם באים אליי עצרנו, קנינו אבטיח. לא נורמלי אתה. תאמין לי, לא נורמלי. מה רע באבטיח עכשיו, תגידו לי? אנחנו באמצע הקיץ, ולא נאכל אבטיח. הרג אותנו. אבטיח באמצע החורף של ישראל. הנה עם השטויות שלנו, עוצר באמצע הכביש, לוקח אבטיח ורוצה לאכול. כולו 2.5 פזות. תקשיב, מה שאוכל זה לא הלך רותנו. איך תאכל? בוקר כאן עושים את ההכנות לפנחס
מעין פורסים עליו משהו. גריז אדום. שבן בכונות. בצוואר. הוא מגיב די יפה לטיפול עד עכשיו. משתף פעולה בצורה טוטלית. עדיין לא מהווה מוקד משיכה לעוברים ושבים ברחוב. שלמה! שלי! שלי! מכל הפיים! עושים לי כבקולקה! Uluru, airstrop. Yada. Burgundy. Kulan Uluru. בוא, אגב, פיני, פיני. אלך, מי שאמרנו אחר כך. למה אנחנו משרפת זבובים? זה הכל בגלל הזבובים. איזה סלע ענקי. תלם אותי פה באוטו. נגד אחת יש מה, אתה יודע? תראי. זה נוסע. וואו. לא, יש פה נוף, תכף אנחנו... מחכים, למה אתם מחכים? אולי יש שחור. לא, לא, גם על... זה נגד הזבובים ככה. אני אכניס אותך לחרית. אמי, לך לשם, לא צילמת. רק אני מפסיק, מתחיל הזבוב ישר להציג. בעצם, לא עושה. נו, כמה זמן זה לוקח? זה נצטרך מה, זה... זה נצטרך מה, השמש מתחילה. אני צילום. יש לך גם את פרלה בפנים. למה לא? מה? עדן. אני עושה עוד תמונה כזאת, 2-3 שניות. זה בגלל השמש. זה השמש מוסתרת. הייתי עצירה בכלל בבית יחזקן? יפה, יפה. פיני, פיני, פיני. הנה הגיעו האלה מסודרים, כל אחד קיבל כובע רשת. עלו על הגג. מכל הכיוונים באים אנשים לראות הזריחה. הנה, אני על רקע הסלע. אתה רואה? מי זאת הערבייה הזאת? באמת נכון, למה? שואל למה לא לקחתי את התחתנים של יחזקאל. נכון. Sacred area, do not climb. אזור קדוש. מה הבעיה לנו? לא בעיה, אבל אסור.
ולהרוס אותה. שני ידיים למזל בקזינו. שני ידיים למזל הקזינו. זה סלע קדוש. הוא לא קדוש ליהודים, הוא קדוש לאבורקינים. אבל אנחנו לאט לאט נעביר את המזל שלהם הטוב. לקזינו. לקזינו. לאבורקינים לקזינו. לקזינו. חצו פאלי. על זה אנחנו נעביר. מאיר, תפוס פעם מיה, מאיר. יאללה, עושים את זה ברגל? נו מאוד. אחד שדומה לי פה אומרים. לפי הקופסה. רגע. אוקיי, מאיר. תאכל את הדגים. תזהר שלא תאכל לך את היד. תפוס, תפוס אחד, פיני. אני רוצה לתפוס בזנב, הוא בורח. יוסי, זה בשבילך יוסי. ככה תופסים דגים. ברד פה, סוף העולם, סוף העולם הגיע. וואי וואי, איזה מכת גשם, ברד בעיר לוד. איפה שפיני היה פה, שעתיים וחצי. טוב שהוא ברח, טוב שהוא ברח. וואו, איזה מכה משמיים. אנחנו עכשיו נמצאים בעיר ורשה. עיר יפהפייה. גורדי שחקים.
ולעיצים פה. בוקר טוב לכולם. היום יום שני, נכון? אנחנו מתחילים את הסיור שלנו בוורשה. עוד מעט אנחנו נתפוס טרמוואי לכיוון גטו ורשה. אבל הטרונצ'ו הזה, מה? אנחנו עושים בטרמוואי. איזה מספר? מה אכפת לך איזה מספר? ארבע תחנות. עיר גדולה, ממש כמו כל עיר מערב אירופאית גדולה. Thank you.
לקחת מלון מישראל. לא לקחת טיולים מאורגנים מישראל. הכל כאן. להביא כיסוי לאף, וכיסוי לטוקטוק. נגד הטוקטוקים. נגד הטוקטוקים. מה זה? נשבע לך ליצור... תלגו. אבל שאנחנו לא סוגרים ולא פותחים. אומשלג פלאץ. אנדרטה לזכר יהודי גטו ורשה. פורטו אלגרה, הם בפורטו. הם נוסעים אחר לישראל. צפון, לא? לא, דרומה, דרומה. שלום. זה היהודי שצילם אותנו קודם, וזאת אשתו. מיתם יסורים, Let's go.